הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת, כדי שיהיה לכם עסק מצליח, אתם לא תאהבו את זה, אתם חייבים להפסיק להתלונן. למה מתלוננים כל הזמן? תחשבו רגע על אנשים, איך הם חיים. המצב קשה, זה הממשלה, זה המיסים, מאוד קשה עם המיסים פה. המוצר שלי הוא לא לכל אחד. זה הבית קפה שלי, פשוט פתחו מלא בתי קפה בעיר. זה לא תקופה טובה. אנשים לא לוקחים, אין עכשיו, זה לא תקופה של תיירות, אוכל, לימודים או כל דבר אחר. אנשים לא הולכים להרצאות כי זה מצב ביטחוני. מי יבוא למאמן עכשיו שיש כל כך הרבה מאמנים בשוק? אני בסך הכל עוד מאמן. אני לא יכולה לטפל, אני צריכה עוד תעודות. יש לי רק תעודת מטפלת אחת, או 20,000 תעודות אחרות. כמה מכם מצאו את אחד התירוצים לפחות מתאים לכם יד באוויר? הנה, והלתרתי, הייתי יכול להמשיך, הייתי מגיע לכולכם. אתם הרמתם יד לשאלה, כמה מכם מכירים מישהו בתחום שלכם שמצליח יותר? לא, הוא יותר אסרטיבי, לא, הוא יותר ותיק, לא, אפשר גם את זה. אבל כל זמן שתבלבלו את המוח על למה אתם לא יכולים להצליח, אין לכם שום סיכוי להצליח. אנשים בטוחים שהם עמוסים, שאין להם יכולת, שהם לא מספיקים. העובדה היא שיש בכל אחד מכם פי 3 מה שאתם עושים היום. להגיד אנחנו במדינה קשה, זה המיסים, זה שטות גמורה. אתם יודעים למה? כי בדרך הביתה, תסתכלו ברמזור על הרכב לידכם, שיש שם איזה BMW כחולה כזאת, תגידו רגע, אוקיי, למה הוא מצלם מיסים אחרת? העובדה היא שיש בחוץ, אולי אפילו פה באולם, מישהו במקצוע שלכם, שהוא נמצא בדיוק באותו מצב, הוא פשוט סותם ועושה מה שצריך.